אם אתה רוצה שיקשיבו לך, הסרטון הזה בשבילך. שמעו סיפור. היום פגשתי חבר. אמר לי, איתמר, יש לך עצה בשבילי. במקום שאני מתעסק בו, אני חבל על הזמן, אבל עם הילדים שלי אני לא מצליח. שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, הילדים שלי לא מקשיבים לי. כל דבר לוקח להם 3 שעות, וגם זה בהתניה. אני אומר להם, אם תעשו ככה וככה, אני אקנה לכם. קיצור, אנחנו מנהלים משא ומתן כל הזמן מה לקנות ומה לא לקנות. ואני כבר משתגע, אני רוצה לצאת לעבודה, אני לא יכול. כי הם עד שהם מתעוררים ומתעכבים ורוצים לצאת לגן. בקיצור, הוא עובד אצלו. אמרתי לו, יש לי פתרון בשבילך. הפתרון הוא כזה, קח 10 דקות ביום, תשים את הטלפון בצד ותהיה רק איתה. שאל אותי למה. הסברתי לו. כי בעצם הילדים שלך צריכים, הם צריכים אותך. גם שאתה הולך איתם לגינה, עוד פעם, זה קשה, אבל גם שאתה הולך איתם לגינה, אתה עם הטלפון, אתה אומר להם, תשחקו, תשחקו. אבל אם תיקח 10 דקות ביום ותשקיע בהם ותהיה רק איתם, אז הילדים שלך פשוט יתחילו להקשיב לך בחזרה. כרגע אתה לא מקשיב להם, אתה לא מעניין אותם, אז זה מה שאתה מקבל בחזרה. כי הקדוש ברוך הוא ברא לנו 2 אוזניים ופה אחד, שנשמע יותר ונדבר פחות. אז אם אתם רוצים שיקשיבו לכם יותר, פשוט תעצרו רגע ותראו עם האנשים שקרובים אליכם, אם אתם מקשיבים להם, או רק אתם מדברים. לפעמים מה שבן אדם צריך זה שיקשיבו לו, שהוא ירגיש שיש מישהו איתו. ואז, ברגע שאנחנו נהיה עם הילדים שלנו, עם הסובבים שלנו, וניתן להם את הפוש הזה, שאנחנו רק איתם, אני מבטיח לכם שהם יעשו כל מה שתבקשו. שיהיה בהצלחה.